היא מביאה לו הרבה כי הוא עושה הרבה. תראי, שמתי לו כאן הרבה. כשאני אשים לך חביתה, רוצה חבדית הוא גם חביתה? כן. אני יש לי. יש לך? כן. הנה, קחי עוד. יש לך עוד חביתה, רוצה לך. מאמי, אתה יכול להחזיק בקביס? להחזיק בקביס זה לא ייפול. מה אמר עכשיו, מאמי? קראת לו מאמי עכשיו? לא. אז איך קראת לו? הוא אוהב את הלבנה, אריאל?